מי משחית את תמונותיה של וונדר וומן, גל גדות בשלטון? אפילו וונדר וומן לא חסינה. במשך יותר מעשור, חרדים קיצוניים המתנגדים לנוכחותם של נשים במרחב הציבורי, משחיתים אותן בשלטי החוצות בירושלים. פניהן של אלפי נשים נסרטו, נצבעו, רוססו בגרפיטי ואפילו נשרפו. כדי להימנע מהעלויות הקשורות בוונדליזם, משווקים וסוכנויות פרסום ממעטים להציג נשים בקמפיינים בעיר ירושלים. ההשלכות הן שילדה שתגדל בירושלים לא תוכל לראות נשים כמודל לחיקוי במרחב הציבורי. אבל האם קיצוניים ישחיתו פרצוף של גבר? שדולת הנשים בישראל מציגה הפורטרטים הנסתרים, קמפיין חוצות עירוני וארצי שמציג את פניו של השחקן צחי הלוי, המורכבות מפסיפס של אלפי נשים שהושחתו. סריקת QR קוד הובילה למיני סייט עם מידע נוסף על אנשים שתמונותיהן הושחתו. ומשתמשי גוגל מפס נחשפו לפוסטר חלופי של העיתונאית לוסיה האריש, אישו של צחי וקורבן של ההשחתה בעצמה. הקמפיין התפוצץ ברשתות החברתיות וסחף אחריו את כל פלטפורמות המדיה השונות. קמפיין חדש של שדולת הנשים, תלונות על השחתות במרחב הציבורי. שבא להעלות נושא למודעות ועשה אותו באופן מאוד מאוד מתוחכם. קמפיין חדש, גם משנות את התמונה. המודעות לתופעה קפצה מ-38% ל-63%, ותפיסת החשיבות שלה סינקה מ-23% ל-60%. עם אפס נזק לשלטי הקמפיין, ניצחנו את הקיצוניים במשחק שלהם, בכך שהצגנו אלפי נשים במקום שבו לא הצלחנו בעבר.